ושוב אצלנו פרויקט אחריי הגיע גם אל המגזר הדרוזי, שם מכשירים מאות בני נוער לפני גיוס, הכשרה קרבית ליחידות מובחרות. מוניב פרס שמע מהם שהמוטיבציה בשמיים. צנחנים. שייט 13. סיירת מטכ"ל. שייט 13. שלדג. יותר מיובל, הצעירים הדרוזים מתגייסים לצה"ל על פי חוק גיוס חובה. אחרי שצה"ל פתח את כל החילות לפני המתגייסים, בולט הרצון לשרת ביחידות מובחרות. זה מדינה אחת, ארץ אחת, שכולם מתגייסו. זה ארצנו. הקבוצה הזאת מכפר מג'אר בגליל התחתון מכשירה את עצמה כבר עתה, יותר משנה לפני הגיוס, לרמת חיילות גבוהה. לא קשה. אתה מוכן לסבול? כן. למה? אני עושה. במסגרת עמותת אחריי הם עוברים אימונים פיזיים מפרכים, אפילו הפנימו קלישאות. קשה באימונים, קל בקרב. לא הייתי מרשה לבנים שלי בעתיד, לא ירשה להם בעתיד יותר, נכון? ולא ירשה לאחים שלי לא להיות בצה"ל. אני לא יכול לחיות במדינה שאני כפוי טובה אליה. לא רק הרצון לשרת ביחידות קרביות גדול בקרב בני העדה, גם שיעור ההשתמטות משירות קטן ביותר. ואני פונה גם לחברה היהודית. ריבונו של עולם, אם כולם השתמטו משירות צבאי, אז מי יישאר פה? הצעירים האלה נחשבים מורעלים על הצבא. אולי משום כך, אינם מוטרדים בשלב הזה לפחות מן הטענות בדבר אי שוויון זכויות מלא שראשי העדה נאבקים בו. העדה שאומרים שהיא מקופחת, העדה שלא מקבלת את כל הזכויות, מה זה עושה לך? כאב בלב. אבל בכל זאת אתה עומד על זה להתגייס. כן. לבקום טרם הגיעו, אבל יש למה לשאוף. ניצב חסן פארס ואלוף יוסף משלב הם מודל לחיקוי ששווה לרוץ למענו.